והורשתם את הארץ וישבתם בה. מביא רש"י, אם הורשתם, תוכלו לשבת בה. אבל היא בידי הגויים, היא מתחת שלטון הגויים, לא תוכלו לשבת בה. לא תוכלו להתקיים בה. רש"י, והורשתם את הארץ מיושביה, אז וישבתם בה, תוכלו להתקיים בה. ואם לאו, לא תוכלו להתקיים בה. נשאל, פשוט יושבתו על כל הרבי יהושע מקוטנה סימן סמך וב. הייתה יוזמה. איש עשיר, מי שיעלה לארץ, אנחנו, לא יודע מי אנחנו, רוטשילד, נשקיע דולר מול דולר. אם הוא משקיע דולר, אנחנו גם דולר. או, האם זה מצווה? הוא עונה, לא. אין מצווה לעלות לארץ, כי הארץ אינה כבושה תחת ידינו. עיקר המצווה אינו אלא הירושה והישיבה כאדם העושה בתוך שלו, לכבוש ארץ ישראל שתהיה תחת ירושתנו, לא על ביה ריקנית של עתה. עכשיו זה ביה ריקנית. אתה לא בא לבית על הארץ. הוא מביא משל. הוא כבר המשיל האחרונים למצוות עשה של אכילת מצה. כי עיקר המצווה היא אכילה. ולקיחת החיטים לשם מצווה ולישה ואפייה אינם גמר מצווה. הם מה שנקרא מכשירי מצווה. גם מכשירי מצווה זה דבר גדול. אבל אם אני זורע וקוצר ולש ואופה, לא קיימתי את המצווה. ולכן, לעלות לארץ, הוא אומר, זה מכשיר מצווה. כי אתה לא יכול לכבוש את הארץ אם אתה לא עולה לארץ, אתה לא יכול לכבוש מרחוק. בסוף הוא מתחכך ואומר, ומכל מקום בוודאי, מצווה גדולה היא. על זה נאמר, גומל איש חסד כמפעלו, גם על הפעולה של מצווה מקבל שכר. כלומר, אם אדם מתאמץ, זרע חיטה, קצר, טחן, לש, עפה, ובסוף הוא לא אכל. לא יודע למה. נפל למים, אנוס, לא יודע. בכל זאת הוא מקבל שכר. כי הוא התאמץ, הוא עשה, הוא פעל. גומל איש חסד כמפעלו. איפה כתוב גומל איש חסד כמפעלו? חידה? יגדל אלוקים. ואין ספק שהיא מצווה גדולה, כי הקיבוץ הוא התחלת הגאולה. זה התחלת הגאולה שמתקבצים בארץ, כמו שאמרנו. איך אתה יכול לכבוש מרחוק בדואר? ונאמר, עוד אקבץ עליו לנקבציו. ובפרט, אתה שראינו, ראינו התשוקה הגדולה, הן באנשים פחותי ערך, הן בבינוניים, הן בשאר בלבותם, קרוב לוודאי שנתנוצץ רוח הגאולה. כלומר, המון המון אנשים מתעורר חשק לחזור לארץ, חוזרים וחוזרים, כל מיני יהודים, ירי שמיים, וכופרים. הוא לא אומר כופרים, הוא אומר
איך הוא אומר? פרוטי ערך ובינוניים. יש תשוקה גדולה. מה שנקרא בעברית מודרנית, תנועה. תנועה שצוברת, זה התחלת הגאולה. למה רק התחלה? כי הוא אמר פעמיים שלוש. העיקר זה הכיבוש. אלא זה הכנה, זה התחלה, זה מסירות נפש. מצווה גדולה. כידוע, אין מושג כזה בהלכה מצווה גדולה. מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד. כי זה לא מצווה. אבל זה מצווה גדולה. כוונה, דבר, בעל ערך וכו'. גם רבי צדוק הכהן מלובלין פוסק שלגור בארץ תחת שלטון גויים, אתה לא מקיים מצוות יישוב הארץ. בכל זאת הוא רצה לעלות לארץ, אבל הסתבך. אבל אלה שניים הם דעת יחיד. כל הפוסקים אומרים שלגור בארץ תחת שלטון טורקים, בריטים, מה לא היה פה, רומאים, יוונים, ממלוקים, סלדוקים, מסי הצלב, מלא, עשרה בעלי בתים. איך כתוב? באו היוונים, ואת הרומאה, והיא קלה, היא קלה ליוונה. ובאו צלבניה, ועיקו לרומאיה, ובאו, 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 חד גדיה, חד גדול. נו, עכשיו, אנחנו פה. הרמב"ן אומר בפירוש, מצווה לגור בארץ, עכשיו, היום, כל רגע, אל תגיד שזה היה פעם. אבל בימיו היה פה שלטון גויים. זה גם מצווה. יש מצווה לגור, יש מצווה לכבוש. יש תפילין של יד, יש תפילין של ראש. יש מצווה לגור בלי לכבוש? האם יש מצווה לכבוש בלי לגור? כן. איך אתה כובש בלי לגור? שלטון צבאי, צה"ל שולט, ולא גרים. יש גם מצווה שלישית, אבל זה המעשה שלנו. ליישב את הארץ. האם יש מצווה לגור בלי ליישב? כן. האם יש מצווה ליישב בלי לגור? כן. איך אתה מיישב בלי לגור? רוטשילד, מרחוק. השקיע המון כסף. ושלח אנשים וארגונים ובית ספר לחקלאות. מיישב בלי לגור. האם יש מצווה ליישב בלי לכבוש? טוב, הבנתם את העיקרון. שלוש מצוות. לגור. ישיבת הארץ, לבנות את הארץ, ליישב, יישוב הארץ, כיבוש הארץ, או ירושת הארץ. שלוש מצוות. האם יש מצווה לגור בארץ בלי ליישב את הארץ? אז מאיפה אתה חי? כסף מחוץ לארץ. אבני נזר, יורדיה. האם יש מצווה לגור בארץ מכסף ששולחים לך מחוץ לארץ? כידוע, כספי חלוקה. הוא אומר, כן, כן. זה לא מצווה שלמה, כי זה לא נקרא יישוב הארץ, שיבת הארץ, אבל זה גם. הוא אומר, יעקב אבינו ברח מלבן עם רכוש אדיר. תפס אותו אליפז, בן עשיו, רצה להרוג אותו, נתן לו כל כספו, חמל עליו, אמר יעקב אבינו, יותר טוב כך. לא רצה לחיות בארץ מכסף שאני הרווחתי בחוץ לארץ. אבל זה חומרה. זה כסף מחוץ לארץ, שכן אחד,
לא זוכר כל הסיפור. הוא עלה לארץ, היה לו מניות הרבה חוץ לארץ, נפילת הבורסה, הפסיד כל המניות, היה שבור לגמרי. אמרתי לו, אתה מחמיר כמו יעקב אבינו, לפי אבני נזר. צילמתי, הבאתי לו, אמר, ניחמת אני, ניחמת. טוב, חבל על הכסף. מה נעשה? יום אחד ישבתי ברכבת התחתית בניו יורק, באיזו שליחת עלייה. למדתי, אחד אומר לי, אתה מארץ ישראל? אמרתי לו, כן. איך זה שם? שם זה בסדר. שאלה איך זה פה. אמרתי לו, אתה יוצא לרחוב בניו יורק אחרי 21:00? אמר לי, אני לא יוצא אחרי 6:00. אמרתי, אני גר בגולן, וב-01:00 אני הולך לרחוב. אז אל תספר סיפורים. אמרתי לו, צריך לעלות לארץ. אז שאלה מכשילה. מה אתה מעדיף? שעלה לארץ, או שישאר פה ושלח לכם כסף? אני מעדיף שתעלה לארץ. אתה יותר יקר לנו מכסף. אבל תראה, אני בעד פשרות. תעלה עם הכסף. כי אם לא תעלה, אולי כשתרצה לעלות, הכסף ילך כבר לאבדון עד אז. חבל על הכסף, אה? גלט איזמוני. טוב, אם כן, רבי יהושע מקוטנה ורבי צדוק, הם דעת יחיד. יש מצווה לגור בלי לכבוש. ומה יהיה הדין? אם אתה כובש עם כסף. שלום אדוני הגוי, כן. אתה מוכר לי את האדמה שלך, כן? ידוע. גם בשבת. תוספות גיטין וב. מותר לקנות אדמה בשבת. אדוני הגוי, אתה מוכר לי את האדמה, את הבית, כן? הנה תחתום פה, קח את הכסף במגירה. תוספות לא, שאר מצוות לא. רק המצווה הזאת. הרב קוק. במאמר הראייה, 524, 537, ארוך, נשאל, האם כתוב בתורה שצריך לגור בארץ ישראל? נו בוודאי, מביא פסוקים, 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 ובסוף הוא אומר, כאשר הקק"ל, זה היה בשביל הקק"ל. כל עיקר העסק שלה היא לקנות חבלי אדמה בארץ ישראל, להוציא אותה מידי הגויים ולהכניסם לידי ישראל, הרי זה בכלל מצוות כיבוש ארץ ישראל, השקולה ככל המצוות שבתורה. מעניין. זה נכלל בכיבוש. אם אתה גואל אדמות, או גואל בתים. זה לא כיבוש ממש, כי זה לא שלטון שלך, אבל גם כיבוש. והראיה לזה, שהרי מעיקר הדין, חייבה אותנו התורה לעסוק בזה, אפילו על ידי מלחמה. אם אפשר בלי מלחמה, מה טוב? עזרא ונחמיה, צרעת, כורש, בלי מלחמה. אל תדאגו. אחר כך יהושע מלחמות, חנוכה וכו'. יהושע בן נון, מלחמות. פעם שלישית, מלחמות. אבל הייתה צרעת בלפור לתת לנו. כן, אבל הערבים לא מבינים אנגלית, לא ידעו שיש צרעת בלפור וזה שלנו. אבל הצהרת חבר הלאומים, מה שנקרא כ"ט בנובמבר, זה היה גם באנגלית, הם לא יודעים אנגלית. ובדרך הטבע,
במלחמה, יש תמיד סכנת נפשות. מנחת חינוך. אין דבר כזה מלחמה בלי סכנת נפשות. וכל המצוות שבתורה כתוב בהם וחי בהם. מה שאין כן, בכיבוש הארץ. זה יוצא דופן. כל המצוות וחי בהם. אמנם יש מצוות יריג וליעבור, אבל זה אם הוא נקלע. הוא לא יכול לבוא ולומר, אתם זורקים לאש מי שלא עובד עבודה זרה? כן, אז באתי. תגיד, אתה מטורף? זה כמו מתאבד. נוס, ברח, תעלה מן השטח. אבל מלחמה, לא בורחים, לא נעלמים מן השטח. יש בזה סכנה. איך קוראים לשכונה בצד השני של הדור המרכזי? מה? לא, זה לא נחלאות. שכחתי את השם. זה שתי מילים. יודעים איפה זה הדור המרכזי? שכונה. מה? מה ליותר דן? זה כנסייה, זה בית חולים נוצרי. הדואר המרכזי, רחוב יפו, מאחור זה. לא חשוב. זה חרדים הקימו. והיה מסוכן. אף אחד... מה? איך? לא שומעים. הם לא מכירים את ירושלים. רגע, חוב הגיא, אתם מכירים? טוב, זה העיקר, זה חוב הגיא. מה? לך, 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 לך. עוד מעט הוא יגיד תל אביב. נחלת? נחלת שיבה שקויה. לא, חצי שקויה. פחדו, מסוכן, אף אחד לא רצה להיות. בסוף היו. אגב, גם מהשערים היה מסוכן. מאוד מסוכן. והתיישבו שם, חרדים. בגזרות תחפת, עלו ערבים על מאה שערים, אלפים אלפים, ובראשם אחד עם חרב בשמש וצועק יטבח על יהוד. הייתה שם עמדה של הגנה, 20 חבר'ה. מה כבר יכולים לעשות? עברו על יד תחנת קמח, יצאו שני חרדים, אחד שלף אקדח, ירה על ראש הכנופיה וחיסל אותו. השני הוציא רימונים מן הכיס וזרק עליהם. והם התחילו לברוח. ואלה שניים רצים אחריהם, יורים וזורקים רימונים. אבל יותר ממה שהם הרגו עם זה, הם הרגו אחד על השני, דרכו אחד על השני. זה שירה, קראו לו הרב פישר. אביו של הרב יעקב ישראל פישר והרב שלמה פישר. הוא היה קלאי בצבא רומניה, כי לשלוף אקדח ולראות ולפגוע זה רק בסרטים. למחרת ברית מילה לרב זוננפלד שגר פה בתי מחסה, לא יודע איך זה נקרא, מהשערים. הלך דרך שער שכם. הערבים הסתכלו עליו. אם עיניהם היו אקדחים, הם היו הופכים למסננת. הלך לברית מילה, חזר שער יפו. למה הרב הלך שם? הוא אמר, כיבוש. לא כיבוש במובן הציוני, כמובן, הוא לא היה ציוני בחצי גרוש. אבל נוכחות. למה חזר שער יפו? זה המסלול שלי. זה המצווה היחידה שנכנסים בה, לכתחילה, לסכנה. ספר הכוזרי בסוף. הוא אומר לחבר, למה אתה עולה לארץ? זה מסוכן. זה לא מסוכן, שטויות, זה לא מסוכן. סוחרים נוסעים בים. סימן שזה לא מסוכן, אז אני נוסע בים. וגם אם היה מסוכן, זה לא יותר מסוכן מכיבוש הארץ, ממלחמה. ואם שאין לנו כעת הישג בכיבוש מלחמה, בזמן הרב קוק, אבל כיבוש,
כיבוש על ידי קניין שיש בידינו לעשות. הרי אנו חייבים להתאמץ בכל עוז לעסוק בזה, בכל שלהבת הקדושה של עבודת השם יתברך שבלב כל שלומי אמוני ישראל. מעין כיבוש, קצת כיבוש, כזית כיבוש. נשאל, יש שאלה גדולה, למה על מצוות יישוב הארץ לא מברכים? עולה לארץ, מורת השם וקרבנת לשבת בארץ. כמו בסוכה, לשבת בסוכה, לשבת בארץ. למה אין ברכה? אל תשאלו למה אין ברכה על המלחמה. המשכילים עשו צחוק מהנציב. איך פעם צחוק מהחרדים? איך החרדים ניהלו מלחמה? באו למלחמה. כל מי שבנה בית, הביתה. כל הצעירים. כל מי שנטע כרם הביתה. כל הצעירים. כל מי שנשא אישה הביתה, כל הצעירים. כל מי שירא ורח לבב, לפי רבי יוסי, שהתהפכה לו רצועת תפילין, הביתה. נשארו כמה זקנים. מינו גבאי. אי אפשר בלי גבאי. אמר הגבאי, רבי יעקב רבי יוסי, איז מכבד מתשוס, מכובד ביריה. מוריך את השם לקיין ולכוילו, משך יצא מסוי סוב וציבוני על מזבז מלחמה. מי שברך הפוסים אברהם וישראל ויעקב, יברך את רבי יעקב מוישה והפוסים ירד לברך את יבטה, מתנה למניין, דברו את גבל זיוון. ענה הנציב, נכון, ובכל זאת ניצחנו. ענה יפה. אם כן, למה לא מברכים? יש הרבה תירוצים. בספר קיצור שולחן ערוך, הוצאת מוסד הרב קוק בסוף, יש תשובה של הרב מימון, שהוא שומע, הוא אומר שהוא שאל את הרב קוק. הרב קוק אמר לו, זה מכשיר מצווה. לא, לא, הוא אמר, זה מצווה שלא תלויה בנו, יישוב הארץ. כי הערבים יכולים להפריע. ומצווה שלא תלויה בי, לא מברכים. כי אולי זה שתלוי יתקע אותי. מצווה לתת זקה, כן. מורך את השם, יקרים, הלכם יש לו מצווה לתת זקה. אתה יודע, אני לא רוצה זקה, יסתדר לבן. מורך לבטלה. אז כל מצווה שהיא תלויה בידי אחרים, לא מברכים. זה תלוי בערבים. זה לא שונו, בעל פה. בימים ההם, כשזכיתי לעלות לארצנו הקדושה, ולהתוודע פנים אל פנים עם כבוד רבינו הגדול, הרב אברהם יצחק, הכהן קוק, הרציתי לפניו את תוכן דבריי אלה, נענע בראשו, ואמר לי, ישר, והוסיף, ואמר, כי לפי דת הרמב״ם, הרמב״ן, מצוות הישיבה בארץ ישראל היא רק מעין התחלת מצווה. הוא לא אמר מכשיר מצווה, הוא לא אמר לא מצווה, התחלת מצווה. והמשך המצווה ותכליתה הוא כמו שכתב רמב״ן בלשונו הטהור, שנצטווינו לרשת הארץ אשר נתן האל יתברך לאבותינו, לאברהם, יצחק וליעקב, ולא נעזבה ביד זולתנו מן האומות, או לשממה. וזוהי התכלית היסודית של מצוות ישיבת ארץ ישראל. לגאול את האדמה מידי זרים ונוכרים ולכבוש אותה. וגם לחיותה ולפרותה ולשיב את נשמותיה. נשמותיה זה לא נשמות, זה מלשון שממה. ולבנות חרבותיה. וכיוון שזה תלוי גם בגורמים חיצוניים,
הרי זה כמו שכתב הרשב"א בתשובותיו, חלק א' סימן י"ח, שאין מברכים על מצווה שאינה תלויה כולה ביד העושה. ומשום זה לא תקנו ברכה למצוות יישוב ארץ ישראל, כיוון שהישיבה הבאה נחשבת רק בתור התחלה לתכלית הנרצה, שאינה תלויה כולה בידינו. ודברי פי חכם, חן, יזכן השביע נצרים לקיים מזוי הרבה ויוחד בשלמותה. אבל אפשר לברך שהחיינו מי שעולה לארץ. אפשר גם לברך שהחיינו מי שבונה את הארץ. אפשר גם לברך שהחיינו בצבא. אומרים, כשאתה לובש מדים, תברך שהחיינו. ופעם הראשונה שהוא יורה, ברוך אתה, תראה כבר איזה בידי, אידיוט. רגע, הפסק. יש סיפור, יש שיטה בפוסקים, שמי שנהרג על קידוש השם, מברך ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם המקדש שמו ברבים, שיש בסידור. אז התנפל גוי עם חרב להרוג את היהודי, אז הוא אמר ברוך אתה השם, הוא נבהל. הוא עשה לו, הפסק. איי, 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 בדיחה עצובה. כל מצווה שאינה תלויה כולה ביד העושה אותה, מפני שאפשר שלא יתרצה בחברו ותתבטא למצווה, כגון מתנות עניים, והלוואה לעני, ונתינת צדקה, והנקה לעבד עברי, ולשמח גר יתום ואלמנה ברגל. דבר המסור לבית דין, כמו עשיית הדינים. אתה, ברוך אתה השם, אלוקים בכל העם, משקיסו ותאב, סימן עשיית הדינים, שלם לו 700 שקל, לא רוצה. אז מה אתה עושה? משטרה, הוא לא עושה. בחלה בטלה. או אולי ימחלו זה לזה. לא, לא צריך לשלם. בחלה בטלה. ותעקר, יקר יעשה. אבל יש פוסקים שכן. שכן מברכים על עשת יד. בירושלמי. רבי ירמיה ורבי חגי הלכו לחנויות. חנויות הכוונה, בתי משפט. קפץ רבי חני ובירך. אמר לו רבי ירמיה, יפה עשית שכל המצוות טעונות ברכה. ופרשו, חנויות אינו מקום שדנים שם. ובירך, איזה בירך ברכה? מצוות עשה. ברוך אתה השם אלוקים ואחרונם אשר ציוונו בצדק תשפוט עמיתך. ירושלמי. לא מברכים על כיבודיו. ברוך אתה השם, קפה. לא, לא רוצה קפה. בחלב התלה. תביא לי קפה. בעצם לא רוצה קפה. לא מברכים על כיבודיהם, כיבודיו. ומורה אב. מורה. אינו יושב במקומו, ואתה יכול לשבת. וקימה בפני הרב. ברוך אתה השם, לא קימה לכל משכן, זאתה וציוונו, לקום בפני הרב. רק זה חסר. כי אם הרב רוצה, הוא יכול למחול. שלא יקום. בימינו מוחלים. הרב עודד וולנסקי, מרכז הרב, היה נכנס לתת שיעור, היו קמים, היה יוצא. אמר, אני לא נכנס עם קמים. עמד בחוץ, רבע שעה. לא נתן לקום. ענב, זה. הוא חולה, צריך להתפלל. אה...
נישואין. ברוך אתה השם, לא חברה כשמצא וצימן קדש אישה. בעצם שיניתי דעתי. הפסק. היא לא רצה כבר. או ייבום. עכשיו היא מצא וצימן יבן. ואם היא לא... היא לא תרצה להתייבם. אגב, כללים על איזו ברכה מברכים, איזה מצווה מברכים, לא מברכים. יש המון שיטות בפוסקים, ברמב״ם ובאגרא, ומחלוקות בכל הכיוונים. כן? כלומר, אני מברכה על הכוס, שהכל מדברו, אחד, מה שזה ברכה וזה נופל הרזמן נשמע. טוב, זה נדיר. לא חוששים, זה דבר נדיר. אבל פה זה תלוי במישהו אחר. לבטל חתונה זה מצוי. תראה, בימינו זה לא כל כך מצוי, אבל זה קורה. ומעשה, חדר ייחוד. פתאום יוצאת הקלה בבכי. אמר האבא, מה קרה? הוא אמר לי, תדעי לך, מעכשיו אני מחליט כל דבר. ואת חייבת לציית לי, וכדי שיהיה לך ברור, פלק סתירה. יצא בבכי. אמר האבא, החתונה בטלה, חזרו הביתה. וביטלו את הקידושים. סיפרתי את זה פעם לאנשים. אחד אמר, אתה מספר לי? אני הייתי בחתונה הזאת. ומעשה, בפולניה, עשו חתונות יום שישי סמוך לשבת. כדי לחסוך סעודה, היו עניים. ככה, זה גם סעודת שבת, וגם חוסך אורחים. פתאום ברגע האחרון, החתן, אני רוצה יותר נדוניה. מסכנה יתומה, משא ומתן, משא ומתן, משא ומתן. בסוף הסכים. לילה. לא נותנים קידושים בלילה, משום קניין. אמר הרמ"א, הוא הגיע כמה ימים לפני כן, להיות רב. בקרוקה, בירת פולניה אז, אמר, בשעת הדחק אפשר לסמוך על רבינו תם שהתיר גם בשבת קידושין, כי זה לא ממש קניין. אמרו לו, אבל רבינו תם חזר בו. הוא חזר בו? אני לא חוזר בי בו. אני, דעת יחיד אפשר, עשה קידושין. מי יודע? רק הוא שוב ישנה דעתו. מסכנה, אלמנה. כל גדולי קרוקה הסתכלו עליו, למחרת נתן שיעור, הסביר את הכל, קיבלו. זה פשוט הרמ"א. אפשר לקבל משנה ברורה, הלכות שבת? אז זה קורה. עכשיו צריך לגלות איפה זה פה. זה בסוף. בסוף יש הלכות. שין למתת, ולא מקדשין בשבת. ויש מתירים לקדש, אחד אין לו אישה ובנים, וזה הרמ"א. ואפשר, רבינו תם, ואפשר דועדין הכניסה לחופה שרי, סמג, ואף על גב דלא קיימה להנחי, לא פוסקים שאפשר לקדש בשבת, מכל מקום, סומכים על זה בשעת הדחק, גם כי גדול כבוד הבריות, כמו שרגילים שלפעמים, שלא היו יכולים להשוות עם הנידוניה ביום שישי עד הלילה, ועושים החופה והקידושים בליל שבת, הואילו כבר הכינו לסעודה ולנישואים, והרי ביוש לכלה ולחתן, אם לא יכנוס אז. הקיצור,
אתם מאמינים לסיפור הזה? כן. הפעם כן. אבל אתה מברר בחופה. לא מברכים אשר כזמתיו. אסר לנו את הארוסות ותיר לנו את החופה וקידושין, קדש עם ישראל. זה לא ברכת המצוות. ויש אומרים כן לברך. זה כזה פלפול. כי אני חייב להתחתן, וזה לא תלוי באחרים. אני צריך לתת צדקה לשני. אז גם פה אתה צריך לתת קידושים לשני. לא, אני חייב להתחתן. פלפול דק. ביקור חולים. אהבת שלום בין אדם לחברו. אשר קידשה מצוותיו וסימן אבי שלום. יאללה חבר'ה, נו. בואי, תתחבקו, נו, די, מה. תני לי ברכה לבטלה, נו. טוב, בשביל זה. תנחומי אבלים. חברו לא רוצה שתנחם אותו. לא. אבל אתה מברך על קידוש השם. הרי יכול להיות שהשני, הרשע, יחזור בו. קושיה. לא. כי ברגע שהוא החליט למסור את הנפש, הוא כבר קיים מצוות קידוש השם. גם אם אחר כך לא הרגו אותו. על ידי שהוא מוכן. בא אחד אל הארי. חטאתי בזה, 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 בזה. יש לי כפרה. אמר לארי, תראה, זה קשה, זה... אתה חייב מיטה, אתה חייב 4 מיטות בדין. מה? כן, 4 מיטות בדין. תחשוב, אם אתה רוצה, תחזור עוד שבועיים. חזר, אני מוכן. לא, לא, הוא אמר לו, אתה חייב... שריפה. שריפה. אגב, שריפה זה לא שמים לתוך האש, כן? מתיחים עופרת, שופרים לתוך הפה. גם זה לא... טוב, אני מוכן. מושיבים אותו על כיסא, קושרים אותו, שלא יזוז, שמים פה בד, שיפתח את הפה, עיניים, מחתיכים, מתקרבים, פתח את הפה, דבש, לך הביתה. נכון, הוא היה מוכן. הוא היה מוכן. אז הוא כבר קיים את המצווה. אמר המלאך, שהיה מתגלה לרבי יוסף קארו, כבואר בספר מגיד משרים, אם אתה תקיים מצוות, אתה תסרב על קידוש השם, כמו שלמה ידידי. זה רבי שלמה מולכו. הם היו יחד, למדו בישיבת רבי יצחק תתצק, בסלוני, סלוניקי או אדרינופולי. אבל רבי יוסף קארו לא נשרף על קידוש השם. אבל הוא היה מוכן, היה מוכן נשרף. אז הוא מקיים. יש גם בסוף הסידורים האשכנזים השמינים, צטל קוטן של רבי אלימלך מליג'ה. יש פה סידור אשכנזי שמן עם צטל קוטן. צטל זה פתק. אין פה סידורים אשכנזים פה. אין פה אשכנזים. מעניין מה זה גנדם. יש סידור עינת ישראל, הוא הוציא 3/4. סידור אשכנזי ישן כזה, עם המון בפנים. הלוואי ואשכנזים יגידו בלי המון בפנים. תבדוק בסוף צטל, צטל קטן. הוא אומר, יש לך זמן פנוי, תחשוב שאתה מול האש, וגויים אומרים לך, תעבוד עבודה זרה, ונזרוק אותך לאש. ואתה מדמיין שזורקים אותך לאש,
ואתה נשרף באש. אתה מקיים מצוות קידוש השם. אתה מחכה בתור למכולת, במקום לומר, נו, זוז, זוז, זוז. או באוטו, יש פקק, טו, טו. תחשוב על זה. מדרגה זה. יש אומרים שהמרגלים אמרו, אנחנו לא רוצים להיכנס לארץ, אבוד, אבוד, איך אפשר לכבוש? למד א' מלאכים, איך אפשר? הנה, מצאת הצפל קודם. הוא לא אשכנזי, אבל אנחנו נעלים עין. צטל, צטל זה פתק. צטל קוטן מרבינו הרב, רבי אלימר מליז'נסק, כתוב ליז'נסק. אלה הדברים אשר יעשה אותם וחי בהם. בכל רגע, בכל עת ורגע, שהוא פנוי מן התורה, ובפרט שהוא יושב בתל לבדו בחדר, או שוכב על מיטתו ואינו יכול לישון, יהיה מהרהר במצוות עשה זו של ונקדשתי בתוך בני ישראל וידמה בנפשו ויצער במחשבתו כאילו אש גדול ונורא בוער לפניו עד לב השמיים והוא בשביל קדושת השם יתברך שובר את טבעו ומפיל את עצמו לאש על קידוש השם יתברך ומחשבה טובה הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה ונמצא שאינו שוכב יושב בתל רק מקיים מצוות עשה דאורייתא. כמובן מצאת, הוא מצא בסידור אשכנזי קרוע. של מי זה הסידור הקרוע? של הרב אברהם צוהר. נכון, הוא אשכנזי זה. טוב. אם כן, הם אמרו, משה רבנו יכול לכבוש את הארץ, השם יעשה לו ניסים, וזה וזה וזה. אבל יהושע אבינו, מי יגיד זה? סתם איזה אבא שלו, סתם איזה נון, מה יגיד להם יש? בלי ניסים איך הוא יצליח. טעות. יהושע בן נון קיבל במתנה יוד ויקרא לו יהושע. משרה אימנו, שרי, שרה. יש לה יוד מיותר, העבירה לו. שרה אימנו, נס, נס, שילדה בגיל 90. חז"ל אומרים, לא היה לה רחם. לא היה לה רחם. הייתה אלונית. גם אברהם אבינו אומרים, היה אנדרוגינוס. ובכל זאת, נס. נולדו חבר'ה. אחת, שתיים, שלוש. נס. שרה אמנו. זה נס. גם רבקה קרה, גם רחלה קרה. ארבע. שרה, אברהם, רבקה, רחל. זאת אומרת, נולדנו בנס. וגם יהושע בן נון, נס. לא ראינו שהוא עשה ניסים. נכון. חוץ מיריחו, לא מוזכרים כל כך ניסים. אבל גם כשאתה לא רואה ניסים, זה בכל זאת ניסים. הקדוש ברוך הוא מסתתר. ספר משך חוכמה, רבי, הוא מביא את זה הרבה פעמים, שנס נסתר זה יותר מנס נגלה. כי נס נגלה זה חד פעמי. נס נסתר זה כל הזמן, כל הזמן. ולכן יהושע בן נון הצליח על ידי יוד גנוז בשמו. וגם היום ברוך השם אנחנו מצליחים כן ירבה לבנות ולבנות בארצנו במפלאות השם העושה גאולה לעמו. עד כאן.